שלום, שמי משה אלרועי אלון, מייסד מרכז נופח. כ-13 שנים אני כבר מתעסק, חוקר, לומד, עוסק, מתבונן בכל מה שקשור לעולם נפלא, עתיק יומין ומדהים כאחד, חוכמת הקבלה. החוכמה המדהימה הזו מתעסקת בכל מה שקשור בנו. אם זה בשינוי נפשי, אם זה באיזון פנימי, אם זה בממון, אם זה בילדים, בזוגיות, יש שם את הכל, יש שם בריאות, ויש שם הצלחה, ויש שם שפע ותובנות והשגה, ויש שם את הבורא אפילו. אני בא מעולם מאוד רציונלי, מאוד מאוד חילוני. עולם שהוא כולו עסוק בכאן ועכשיו, עולם שעסוק כולו בחומר. וממציאות מאוד מורכבת אני יוצר ושואל את עצמי, למה אני פה? מה אני עושה פה? למה החיים שלי נראים כמו שהם? ואם בכלל יש לי אפשרות לבוא ולעשות איזשהו שינוי, שיעשה לי דרך אחרת, שיעשה לי קצת סדר בכל הצער והקושי הזה שלא נגמרים, ומתוך מחקר והתבוננות אני מוצא את עצמי מגיע לחוכמת הקבלה. נובר בזה וכותב את זה ומלמד את זה, ועד היום אני נדהם כל פעם מחדש מתוך מאות אנשים ואלפי אנשים שאני מרצה בפניהם ומלמד אותם. אני כל פעם מגלה מחדש איך הכלי האדיר והעוצמתי הזה עובד. אין בו עניין של כפייה ואין בו עניין של סטיגמות ותפיסות עולם מצומצמות וקטנות. יש בו כוח אדיר שעובד ומשפיע באופן ישיר על כל אחד ואחד מאיתנו. שאין אחד שנוגע בדבר המדהים הזה לא מגיע לפלא אחד גדול. כל התלמידים שלמדו אצלי עד היום, ואני מדבר על מאות ואלפים, באופן חד משמעי הם מורים על שינוי שהם חווים בחיים. שינוי מיידי מעכשיו לעכשיו. בלי מטה קסמים, בלי איזה הוקוס פוקוס כזה, אלא ממש תוך כדי הנגיעה במטה הקסמים הנפלא הזה, שנקרא חוכמת הקבלה, מתחולל בהם שינוי. השינוי הזה הוא פנימי, השינוי הזה נוגע להם לכל החיים, השינוי הזה מאפשר להם להיות אנשים אחרים טובים בהרבה יותר. מרכז נופח זה מרכז שיהיה לעצמו מטרה, לעזור לאלפי אנשים ואפילו מיליונים שצריכים כל כך בדור הזה לצאת מהמועקות, מהקושי, מהצער, אפילו מהבורות, מהחוסר ידיעה, למציאות הרבה יותר אוורירית, הרבה יותר מפותחת, עם תובנות ברורות לדרך ולתכלית שבה הם מתקיימים בעולם הזה. לכן אני מזמין את כל אחד ואחד מכם לבוא וללמוד אצלנו, לבוא ולהיחשף לעולם הנפלא הזה, לחוכמה האדירה הזו, ולראות איך השינוי הזה עובד איתנו באופן מיידי ומביא אותנו למציאות שאנחנו אולי אפילו שכחנו להאמין שהיא קיימת בעבור. החוכמה הזו מאפשרת לכם להגיע לפתרונות על כל תחומי החיים שלכם האישיים. בריאות, פרנסה, זוגיות, חינוך ילדים, הגשמה עצמית, כל דבר שתחליטו, כל דבר שאתם צריכים כל כך. הלימוד הזה יאפשר לכל אחד ואחד מכם להגיע להשגה רוחנית. השגה רוחנית ממש, בלי שום סטיגמות ותפיסות עולם מוטות או כל מיני אמונות תפלות, או אפילו כפייה דתית בצורה כזו או אחרת, אלא משהו גבוה מעל גבוה, כי הסודות הנפלאים האלה טמונים ביהדות מזה אלפי שנים. הם נסתרו קצת לאורך כל השנים, במיוחד אחרי הגלות, אבל עכשיו זה הזמן לגלות את כל הסודות הללו מחדש לכל אחד ואחד מאיתנו. אז יש לנו מימוש פוטנציאל, יש לנו תשובות לכל השאלות, יש לנו התפתחות רוחנית, יש לנו השגה רוחנית, ועוד המון מתנות נפלאות בדרך שמקבלים על ידי הלימוד עצמו. תלמידים באים ופונים אליי ושואלים אותי שאלה בנוגע הזוגיות שלהם. הם באים ואומרים, אני לא יודע, אני נמצא עם מערכת יחסים, אני משקיע את כל כולי, יש לי בת זוג נהדרת, אבל אנחנו בפער גדול מאוד. אני לא מבין אותה והיא לא מבינה אותי, ויותר מזה זה גם מתבטא בילדים שלנו, זה מתבטא בפרנסה שלנו, כל הבית שלי אחור, ואני לא רוצה לבוא ולפרק את החבילה. מה עושים? שאלות מהסוג הזה לדוגמה, הן שאלות שמביאות מענה מוחלט. אין אחד שלא בא עם בעיה כזו ולא מקבל תפיסת עולם אחרת. אדם פותח עסק, עושה, משקיע, מתאמץ, שם עם מיטב כספו, והנה מגיע למצב שפתאום כלום לא הולך. שום דבר לא מצליח. הציפיות והחלומות בעצם קורסים לגמרי. אנשים לא מבינים איך אפשר לצאת מהמצב הזה. בהתחלה משתמשים בכל השכל. הולכים ומנסים לקבל ייעוצים, והולכים ומנסים עם הבנקים לעבוד ועם הלקוחות. ואנחנו מחפשים את השורש של הבעיה. השורש של הבעיה הוא לאו דווקא שורש גשמי, הוא לאו דווקא תלוי בשכל שלנו וביכולת שלנו להגיע לאיזשהם תוצאות, הוא תלוי ברובד הפנימי הגבוה ביותר שיש בתוכנו. את זה חוכמת הקבלה יודעת לזהות. חוכמת הקבלה יודעת לדבר שפע. איזה הוא עשיר השמח בחלקו, ובסוף שמים סימן שאלה. בחלקו של מי?
והקבלה אומרת, אם כבר אתה רוצה להיות עשיר, אז תהיה עשיר בחלק של האין סוף, שהוא בלתי מוגבל. בוא תשיג כלי כזה אדיר, שתוכל באמת למשוך אליך את השפע הבלתי מוגבל. לאו דווקא בכסף, בכל תחומי החיים. אני רוצה לתת לכם מתנה. כל מה שאתם צריכים זה להשאיר את הפרטים שלכם, ותוכלו להיחשף לעולם הנפלא הזה. תוכלו להבין איך זה באמת עובד, תוכלו להבין איך המערכת הרוחנית הענקית הזו בנויה. תוכלו להבין איך לעשות סדר בכל הבלגן הזה. תוכלו להבין איך להתמקד בחיים שלכם, וללכת סוף סוף בפעם הראשונה בנתיב מוגדר, אמיתי, נכון וראוי, שבכלום זמן הוא יעמיד אתכם במסלול חדש. במסלול שכולו מואר, במסלול שכולו תובנות חדשות מאירות עיניים. כל מה שאתם צריכים עכשיו זה להשאיר את הפרטים שלכם כאן, והמתנה הזאת תשלח אליכם באימייל ותוכלו לצפות בשיעור הראשון. אז אל תהססו, תיכנסו לעולם הנפלא הזה, ואני אשמח ללוות אתכם בהמשך המסע הנהדר הזה. ממני באהבה גדולה, משה אלרועי אלון.